למסעדות? למה? למה? כן. שאני רעב. למה? לא צריך להכין את האוכל בבית. אוכל, קדימה אוכל. אוכל, קדימה אוכל. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול. אוכל, קדימה אוכל. למה אנשים באים לאכול במסעדות? כי הם רוצים לבלות, כי הם רוצים להתרגש, כי הם רוצים קצת פנטזיה, הם רוצים לשים את היום-יום בצד וללכת לנהל אינטראקציה אינטימית, אינטראקציה אנושית. וזה זמן איכות אמיתי של חברות טובות, של חברים, של בני זוג, של קבוצה, גם של משפחה לפעמים. זה אחרת לגמרי אם יוצאים החוצה לאכול, או מזמינים הביתה לאכול. יש סקרנות מאוד גדולה לטעמים, לאוכל. ואנשים יוצאים למסעדה, הם בעצם רוצים להשאיר ולתת עוד מזון לחושים שלהם. זה במרכז. ברור לגמרי שמשפחה שחיה ממשכורת של 6,000 שקל לא תלך פעמיים בשבוע למול ים שהארוחה שם היא 850 או 1,000 שקל לזוג. ברור לגמרי שיש ילדים קטנים, אז יתאימו את ה... יציאה למקום שגם לילדים יוכלו ליהנות. אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. זה לפעמים יכול להיות גם איזשהו מקום של סטטוס, וזה בעיקר כשזה נוגע ברמת המסעדה שהולכים אליה, מקום המסעדה, יש בתי קפה שאוהבים ללכת אליהם כי נראים שם ורואים את כל ה-who's and who's, ואנשים מאוד אוהבים את זה. אנשים הולכים לאכול כדי להיזכר בטעמים של בית במסעדה, ויש כמיהה, והזיכרון הוא מאוד חזק. פן נוסף זה באמת ההנאה הטהורה של הבן אדם והמניעים שלו, שהוא אוהב ללכת למסעדה, שישרתו אותו ויפנקו אותו, והוא פשוט לא צריך כמובן לא להכין את האוכל ולא לערוך את השולחן ולא להגיש, הכל עושים לו. זה איזושהי תשומת לב שהוא מקבל, שכל בן אדם מאוד אוהב שבאמת מפנקים אותו ושמים אותו במרכז. ואנשים היום באמת יותר מודעים לנושא הזה, וגם ללכת למסעדה זה בהחלט משתייך לפן הזה של עכשיו אני אחרי יום עבודה, אני הולך בשביל הכיף שלי, אני עם אשתי או בן זוגי, זאת אומרת עם הילדים, זה לא משנה, עם חברים, אנחנו הולכים כדי שבאמת אנחנו נוכל נטו לדבר, לשבת, לשוחח, לצחוק, ולא להיות מוטרדים בכל המסביב. אני באמת לאכול במסעדות. אני הולך הרבה מאוד לאכול במסעדות, וכשאני הולך לאכול במסעדה, כל הסובבים אותי מסתכלים עליי בהשתאות, כי כשאני הולך לאכול במסעדה, אני אומר, תביא את כל התפריט לשולחן. מסתכלים עליי, אומר, מה? תביא את כל התפריט, אני לא באתי לאכול, באתי להתנסות. זה לא מה שאני צריך לאכול, מספיק ששילמתי, זה לא מה שאני צריך לאכול את זה. וזה האקספיריינס שלי. העולם מתקדם, והיום יש אוטו לכולם, ויש פלאפון לכולם, וכולם עושים לחוץ לארץ, ורובם הולכים למסעדה. בן אדם שהוא שבע, בחברה טובה, במקום נחמד, מי צריך יותר? The road is long, with a many winding tongue that leads us to who knows where. Thank you.
שיש בבקת של האוהל. אני מוכרחה לציין פה שבמשרד שלנו שוש קרמל אחראית על הנושא הזה של ריכוז ופעילות בכל המגזרים של האוכלוסייה המבוגרת בעיר, והיא רקמה כאן את כל השיתוף פעולה עם מתנ"ס בית פוסטר ועם עמותת עלה, ואיתם יחד אנחנו מקיימים היום את הפעילות הראשונה. מטה הבטיחות של עיריית הרצליה מנסה לפתור בעיות ולקדם את נושא הבטיחות בעיר. לאחרונה שמנו לב שהרבה מאוד מהתושבים הוותיקים, ואני לא אומר בכוונה קשישים, ותיקים ומכובדים של הרצליה, משתמשים בקלנועיות לצורך הגעה ממקום למקום בעיר. אתם זוכרות שהבטחתי לכם סיבוב? כן, כן. אני מקיימת. והיום אנחנו מקיימים פעם ראשונה פה בהרצליה סדנה לאוכלוסייה מבוגרת שחלקה נוסעת בקלנועית וחלקה בעתיד תיסע בקלנועית, כאשר הסדנה כוללת התנסות בנהיגה בקלנועית על כל כללי הבטיחות הנוגעים לכך והדרכה כללית. רגע, מה זה? זה הידית של החוצה, של הגב. לוחצים. אה, זה הידית של הגב. לוחצים פה, הוא נוסע. אוקיי, אני לוחצת. עוזבים, הוא עוצר. יש לנו פה עצים, ואז אני מכוונת בהתאם. כן, עכשיו פה, נוסעים אחורה, רוורס. כן, אז אני פשוט... היי, היי, לא לעלות אליך. כן. בסדר. יאללה. הרי מי נוסעת. מה שאנחנו עושים פה עכשיו, זה מסדרים מגרש, הדמיה של צומת, עם תמרורים, עם תמונות ופרחים. כדי שנתרגל את החלק המעשי. לפני כן יש איזה 40 דקות הרצאה של חלק עיוני, שמדברת אל הקשישים גם בנושא הגיל, גם בנושא נהיגה, גם בנושא חוקי תנועה טיפה, כדי להביא אותם למצב שהם יסתובבו בכביש עם הקלנועיות בבטיחות יתר. הדבר העיקרי הוא שהקלנועית מסוכנת גם למשתמש בה, וגם לעוברי דרך, אם זה מדרכה או אם זה כביש. מכיוון שיש בעיה של שליטה בהגה. מדבר יותר מדי בשביל זה. מדבר יותר מדי? נזכר המחשב. מהירות, אנחנו מדברים כמו שאני מדבר עכשיו, בקול. כשאנחנו רוצים לדבר עליה, אנחנו מדברים בשקט, היא שומעת הכל. תוקף אותו ועובר. להודות, באמת להודות, למחלקת הבטיחות של העירייה, לחברה, איך נקראת החברה? פרש. חברת פרש המדהימה, שמהבוקר באו והקימו את הדבר הזה. רואים על הבנות שהם נהנים מאוד מאוד. התנסינו, אהבנו, שמענו, הפנמנו. פשוט נהדר. תודה רבה לכם. שושי. תודה. עושים סיבוב? כן. יאללה. ביי. ביי ביי. נספר פה על הקיץ שהולך ונעלם מטריות ומגפיים מוציאים מהמחסן עכשיו כבר לא נלך לים ונלבש כפפות וסוודר חם כי חורף השמש נעלמת בחורף הגשם מטפטף על העורף, חורף וקר חורף צריך ללבוש מעיל כל החורף וגשם מטפטף על העורף, חורף וקר
רצנו, טסנו, או מה טוב ומה נעים. עכשיו רק בוץ ושלוליות, אין ברירה, הקיץ עוד רחוק. כי חורף, השמש נעלמת בחורף, הגשם מטפטף על האורף, חורף וקר. חורף, צריך ללבוש מעיל כל החורף, וגשם מטפטף על האורף, חורף וקר. חורף, השמש נעלמת בחורף, הגשם מטפטף על האורף, חורף וקר. חורף, צריך ללבוש מעיל כל החורף, וגשם מטפטף על האורף, חורף וקר. נספר פה על הקיץ שהולך ונעלם. בזנבות של השואלים. סיפורי התנ״ך הם חלק בלתי נפרד ממיכאל. הוא אוהב את הארץ, ואני לא יודעת אם כולם שמעו שהתנאי שלו כאשר הוא הכיר את אשתו בארצות הברית היה שגרים בארץ. תראי, אם היה לי גודל אחר, הייתי פחות מרוצה. יש פה מישהו שלא היה למטה. אתה לא רוצה להיות פעם. אתה רק רוצה להיות פעם בתור... אמנון, זה לא בפוקוס. עוד יותר, עוד, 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 עוד. עוד. עוד לפוקוס. ככה? אמנואל, איך אתה מתרשם? הבריכה שעשיתי שמה, של הברווזים, ברזל, ואחרי זה בטון. אני יכול לקבל כל צורה שאני רוצה. אוקיי. אז הרישום ברזל. אתם רואים פה את השור הזוהם. הפרה הזאת, מה היא עושה? מתבוננת. איזה יופי של מילים. הפרה הזאת... מוגנת. רואה, מלחכת, אוכלת. זה נורא מעניין שכל מיני אנשים יש לו ביטויים שונים לאותו דבר. תכף אני אסביר לכם. הפרה הזאת, מה היא עושה? מי ביטויה? אתה מנסה לקבל את תשובת הלב. הזנב שלו למעלה. אוקיי, אתם אנשים מדהימים.
מה זה? הלו! כל אחת שקלה. העות'מאנים, הטורקים שולטים בארץ, בירוקרטיה יש כבר אז. להזכירכם שהטורקים שולטים כאן 400 שנה. כשעברתי לגור פה לפני 30 שנה, אבא שלי בא לביקור, הוא הסתכל מסביב ואמר, נחמד, אבל מה תעשו עם המדרגות? המדרגות האלה עוד 30 שנה, כשמישהו יהיה חולה או שלא יהיה לכם כוח, תתחילו, זה יהיה נורא. לא הבאתי על מה. קחו לכם בעל מקצוע, בעל ניסיון, שיוכל לעזור לכם. לכל דירה יש את הדרישות שלה, לכל דייר יש את הדרישות שלו. ובעל מקצוע בהחלט יוכל להמליץ לכם על פתרונות ועל דברים שיעשו לכם את החיים יותר נוחים, יותר קלים ובעיקר יותר בטוחים. כשמזדקנים אפשר להתעלם, להמשיך להסתובב עם ג'ינס קרוע, לצבוע שיער לאדום ולעשות הרבה ספורט ואחר כך לשכב במיטה חצי מת. ואפשר לומר, הגעתי לגיל וכדאי להתחיל. להתחיל לחיות בהתאם וכך גם להתאים את מקום המגורים. גבי, את יודעת שאני עכשיו מאוד מתלבטת מה לעשות, אם לעבור בית או לא, לתל אביב, להרצליה, ואני רואה שהמון אנשים מסביבי עושים גם את ההחלטות האלה או התלבטויות האלה, ואז באתי לבית. עליתי מתל אביב, גדלתי בתל אביב, היום שאני חוזרת לתל אביב, אני מרגישה שבאמת באמת זה העיר שלי, אבל להיות זקנה בתל אביב, אז עכשיו נשארו לי שתי הבעיות האלה, א', אם לעזוב את הבית הזה, עם כל הרהיטים, שחלק גדול מהרהיטים זה רהיטים שלקחתי מאימא שלי מהבית בתל אביב שהיא נפטרה, ולהיפטר מהכל, לעזוב את הכל, וגם דבר שני, איך זה להיות זקנה בתל אביב. יוסף קייזר עשה מעשה ועבר לדירה מותאמת לגיל השלישי. בשלוש מילים, מעלית, מעלית, מעלית. הגעתי לגיל המתאים. מה זה אומר? מה זה אומר? שגרנו בדירה ללא מעלית, והתחילה סחיבת המצרכים הביתה, התחילה להיות בעיה. ומה הייתה ההחלטה שלכם? ההחלטה שלנו הייתה לעבור לבניין עם מעלית. למען האמת, לקנות מעלית עם דירה. הדבר הראשון שאתם צריכים לחשוב עליו זה מעלית. גם אם אתם היום גרים בדירה שהיא קטנה ונוחה ונעימה לכם, בדיוק מתאימה למידות שלכם, ואם היא במקרה בקומה שלישית ואין במעלית, זה הזמן לחשוב על השינוי. ירדן האפרון היא בגיל המאות שלישי. ירדן המוכיחה שבכל גיל ניתן למצוא את שביל הזהב. ללכת עם, להרגיש בלי. יש רשת ביטחון, אבל כזו שאינה מעיקה אלא להפך, נותנת תחושת חופש. אני לא רציתי להישאר לבד במשך כל היום, כאשר הבן והכלה שלי יצאו לעבודה, ונשארתי בעצמי בבית. ודי חששתי שמה אם יקרה לי משהו וקרה לי משהו ונשארתי והייתי לבד והחלטתי שאסור לי להישאר יותר לבד, אני בגיל כזה שרצוי להיות בין אנשים ולהיות בטיפול כמובן. האם החליט לבד? גבר בגיל השלישי מחליט לבד? הצחקתם אותי. נו באמת, הוא כאן בגלל אשתו. לא, מה פתאום, איזה לבד. היא החליטה ואני הצטרפתי. נו, אני פה בגלל אשתי. כאן אני מרגישה פשוט חופשייה. את עוברת במסדרון, קורא לך חס וחלילה מישהו, משהו, מיד אנשים רואים אותך ובאים לקראתך ועוזרים לך. להיות זקן זה ממש לא פשוט.
ראינו שיש אפשרויות שונות, העיקר שנדע למצוא מה שטוב בשבילנו, ובאמת שהשד לא ממש נורא. When I get older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a valentine, birthday greetings, bottle of wine, if I've been out till 4 years. Thank you.